מאה. שלום, אני בית, וזה שיעור מאה. מי ימלוך אחרי דוד? מלאכים א', פרק א'. מה זה פרק? זה פרק. פרק. בראשית ספר. וזה פרק א'. וזה פרק ב'. זה פסוק א', וזה פסוק ב'. זה ספר בראשית, פרק א', פסוק ב'. פרק. פרק. נקרא היום בספר מלאכים א', פרק א'. מלאכים א', פרק א'. והמלך דוד זקן בא בימים. ולדוד בן יפה מראה, ושמו אדוניה, ושם אמו חגית. ויאמר אדוניה, אני אמלוך. ויעש לו רכב ופרשים, וחמישים איש רצים לפניו. וילך יואב בן צרויה, ואביתר הכהן אחרי אדוניה. וצדוק הכהן ובניהו בן יהוידע, ונתן הנביא, ושמעי, וראי, והגיבורים אשר לדוד לא היו עם אדוניהו. אדוניהו? אדוניהו כמו אדוניה. זה שמו. אדוניה או אדוניהו. ויזבח אדוניהו צאן ובקר. ויקרא את כל אחיו, בני המלך, ולכל אנשי יהודה, עבדי המלך. ואת נתן הנביא, ובניהו, ואת הגיבורים, ואת שלמה אחיו, לא קרא. ויאמר נתן אל בתשבע, אם שלמה, לאמור, הלא שמעת כי מלך אדוניהו בן חגית? ואדוננו דוד לא ידע. לכי ובואי אל המלך דוד. אמרי אליו, הלא אתה אדוני המלך נשבעת לאמתך לאמור? כי שלמה בנך ימלוך אחריי, והוא ישב על כסאי. ומדוע מלך אדוניהו? מדוע? מה זה מדוע? מדוע כדבר למה? מדוע? למה? למה מלך אדוניהו? מדוע מלך אדוניהו? לכי ובואי אל המלך דוד. אמרי אליו, הלא אתה אדוני המלך נשבעת לאמתך לאמור? כי שלמה בנך ימלוך אחריי, והוא ישב על כסאי. ומדוע מלך אדוניהו? הנה עודך מדברת שם עם המלך,
Va'ani avo acharaich. Va'tavo Bathsheba el hamelech. V'hamelech zaken m'od. Va'tishtachu l'hamelech. Va'yomer hamelech. Malach. Va'tomer lo. Adoni, ata nishbata b'yahweh Elohecha. La amatecha. La amatecha? Ama kmo shifha. Nishbata le shifhatcha. O la amatecha. Le amatecha. Yesh po zakef katun. Alken la amatecha. La amatecha, la amatecha. Nishbarta la amatecha. Nishbarta li, ani amatecha, Adoni HaMelech. Nishbarta li, nishbarta la amatecha. Vatomer lo, Adoni, ata nishbarta b'Yahweh Elohecha. La amatecha. Ki shelomo v'nech yimloch acharai, v'hu yeshev al kis'i. V'ata hine Adonija malach. V'ata Adoni HaMelech lo yadata. V'yizbach shor, v'tzon larov. Ma ze shor? Ze shor. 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 Hashor shote min hayam. Hashor shote min hayam. Vayizbach Adonija shor v'tzon larov. Tzon rav. Uvakar rav. Shor v'tzon larov. Larov. Rabim larov. Vayizbach shor v'tzon larov. Vayikra l'chol b'nei hamelech. Ule Evyatar hakohen. Ule Yoav sar hatzava. V'li Shlomo, avdecha, lo kara. V'ata Adoni HaMelech, aine chol Yisrael alecha. Hagidana lahem, mi yeshev al kise Adoni HaMelech, acharav. V'hine odenna medaberet im HaMelech, v'natan hanavi ba. Vayagidu lamelech lemor. Hine Natan Hanavi. Vayavo lifne hamelech. Vayishtachu lamelech. Al apav arza. Al apav? Ma ele apayim? Ze af. Af. Ze api, api, apayim. Hayesh le Natan apayim? Lo, lo, lo kazot. Ze af ve'ele apayim, apayim. Oh, apayim. Ze api ve'ele apay ve'ele apav. Apav. Natan hishtahava al panav arza. O
אפיים ארצה. ויבוא לפני המלך, וישתחו למלך על אפיו ארצה. ויאמר נתן, אדוני המלך, אתה אמרת אדוניהו ימלוך אחריי, והוא ישב על כסאי? כי ירד היום ויזבח שור וצון לרוב. ויקרא לכל בני המלך ולשרי הצבא ולאביתר הכהן, והינם אוכלים ושותים לפניו. ויאמרו, יחי המלך אדוניהו. יחי המלך, מה זה יחי? יחי מהפועל חיה. חיה. חיים שם עצם. חיה פועל. חיה יחי. יחי. מת. מת. חי, חי. יחי, יחי. ויאמר אלוהים, יהי אור. חושך, חושך. אור, אור. יהי אור. יהי אור. יהי מהפועל היה עם ה. היה יהי. ויאמרו כל העם אשר עם אדוניה, יחי המלך אדוניה. יחי המלך אדוניה. יחי מהפועל חיה עם חט. יהי אור. יחי המלך. ויאמרו כל העם, יחי המלך שאול. ויקרא לכל בני המלך ולשרי הצבא ולאביתר הכהן, והינם אוכלים ושותים לפניו. ויאמרו, יחי המלך אדוניהו. ולי, אני עבדך ולצדוק הכהן, ולבניהו בן יהוידע, ולשלמה עבדך לא קרה. המין המלך הדבר הזה, ולא הגדת לעבדך מי ישב על כיסא אדוני המלך אחריו? ויען המלך דוד, ויאמר, קראו לי לבת שבע. ותבוא לפני המלך, ותעמוד לפני המלך. וישבע המלך, ויאמר. ויאמר, ויאמר, מה זה ויאמר? ויאמר כמו ויאמר. ויאמר, ויאמר. קטל, אמר. יקטול, יאמר. יאמר. ויקטול, ויאמר, או ויאמר. ויאמר, או ויאמר. וישבע המלך, ויאמר, היי יהוה, כי כאשר נשבעתי לך ביהוה אלוהי ישראל לאמור,
כי שלמה בנך ימלוך אחריי, והוא ישב על כסאי תחתיי, כי כן ארסה היום הזה. מה זה כן? כן אעשה. מה יעשה דוד המלך? אמר דוד, כן אעשה. כאשר נשבעתי, אעשה. כן, כדברים האלה. כן, כדברים האלה, כאשר נשבעתי. כן. ויאמר אלוהים, יהי שמש בשמיים, ויהי חן, ויהי כדבר אלוהים, ויהי כאשר דיבר אלוהים, ויהי חן. כן, כדברים האלה, כן. ויאמר אברהם, אעלה הגגה, ויעש כן. עשה כאשר דיבר, ויעש כן. וישבע המלך, ויאמר, היהוה, כי כאשר נשבעתי לך, ביהוה אלוהי ישראל, לאמור, כי שלמה בנך ימלוך אחריי, והוא ישב על כסאי תחתיי, כי כן ארסה היום הזה. ותיפול בת שבע על פניה, ותשתחו למלך, ותאמר, יחי אדוני המלך דוד לעולם. ויאמר המלך דוד, קראו לי לצדוק הכהן ולנתן הנביא ולבניהו בן יהוידע. ויבואו לפני המלך. ויאמר המלך להם, קחו את שלמה בני, משחו אותו למלך על ישראל. תקעו בשופר ואמרו, יחי המלך שלמה. הוא ישב על כסאי, והוא ימלוך תחתיי. ויען בניהו בן יהוידע את המלך, ויאמר, אמן. כאשר היה יהוה רים אדוני המלך, כן יהיה רים שלמה. וירד צדוק הכהן, ונתן הנביא, ובניהו בן יהוידע. ויקח צדוק הכהן את קרן השמן מן האוהל, וימשח את שלמה. ויתקעו בשופר. ויאמרו כל העם, יחי המלך שלמה! יחי המלך שלמה! וישמע אדוניהו וכל האנשים אשר איתו. וישמע יואב את קול השופר, ויאמר, מדוע תקעו בשופר? עודנו מדבר, והנה יונתן בן אביתר הכהן בא. ויאמר יונתן לאדוניהו, משכו את שלמה למלך. ויאמר המלך, ברוך יהוה אלוהי ישראל, אשר נתן היום יושב על כסאי. ויקומו כל האנשים אשר עם אדוניהו, וילכו איש לדרכו. לדרכו? דרך,
דרכו, דרכו. האיש הזה לדרכו, והאיש הזה לדרכו, והאיש הזה לדרכו. וילכו איש לדרכו. ויקומו כל האנשים אשר עם אדוניהו. וילכו איש לדרכו. וישב שלמה על כיסא דוד אביו. וימלוך על ישראל 40 שנה. הקץ. שלום!